שלום שלום, צהריים טובים, אנחנו במשדר מיוחד, ביקורו של סגן נשיא ארצות הברית בישראל, הוא התחיל אמש, יימשך במהלך היום הזה, פגישות מדיניות, ועד מחר המועד בו עוזב את ישראל. בשעה הזאת הוא מגיע לכנסת, מייק פנס מגיע לכנסת, שם הוא יתקבל במשמר כבוד, לאחר מכן ינאם מול המליאה, נאום שכולם מחכים לו. אנחנו נלווה את הביקור הזה ואת הנאום בשידור ישיר, החל מעכשיו עד לסיומו. איתי כאן באולפן יעקב וחימיר, שלום יעקב. שלום לך אורי. גילי כהן כתבתנו המדינית, שלום גילי. שלום. ובכנסת זאב קם ואוריה אלקיים, שלום גם לכם בכנסת. שלום. אהלן אורי. טוב, אז בואו נתחיל ברשותכם עם סדר היום שצפוי במהלך השעה, שעה וחצי הקרובות. מייק פנס קרוב. כן, אז הסדר פה הוא מאוד מצומצם וצפוף, לוח זמנים בסך הכל של שעה וחצי, שעתיים. באחת וחצי בכניסה שלו למשכן הכנסת יש את הרחבה הגדולה, שם הוא יניח זר בגלעד המיוחד לזכר חללי צה"ל שנפלו במלחמות ישראל. משם יריצו אותו מהר מאוד לאולם שגאל, אותו אולם מפורסם, שם הוא יחתום על ספר האורחים של אורחי הכנסת, ואז הוא יקבל איזה רבע שעה, 20 דקות אינטימיות בחדר שאגב הוכן בשבילו במיוחד. לקחו את החדר של מזכירת הכנסת והכינו אותו וערכו אותו עבור סגן נשיא ארצות הברית. הוא יוכל לעבור על הנאום שלו לקראת המליאה. בשלוש דקות לשעה שתיים, יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין ייכנס אליו, ייקח אותו משם וילווה אותו למליאה. המליאה תתחיל בשעה שתיים, כמו שאמרת מקודם, תימשך כנראה בערך עד קרוב לשעה שלוש. ידברו יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין, אחריו ראש הממשלה נתניהו, יושב ראש האופוזיציה הרצוג, וינעל את סדרת הנואמים סגן הנשיא האמריקני פנס. בסיום הישיבה המיוחדת יגיע פנס לחצי שעה של שיחה צפופה בארבע עיניים, או טיפה מעבר לזה, עם יושב ראש הכנסת. אבל אוריה, החלק כמובן שמסקרן את כולם פה, זה מה יקרה עם חברי הרשימה הערבית המשותפת, ומה הם בדיוק יעשו במליאה. כרגע לפחות כל האפשרויות פתוחות. זהו, צריך לומר, הם עדיין לא הודיעו מה הם מתכוונים לעשות, הם רוצים להפתיע את כולם ככל הנראה. הם בוודאות יתחילו את הישיבה כמו כולם, אבל לא בטוח מה הם יעשו כשיתחיל פנס לנאום. לזה כולנו מצפים, וכל ההכנות שציינת קודם הם באמת רק הקדימון, הדברים אולי הרשמיים, הפחות מעניינים, לקראת הדבר האמיתי, לקראת נאומו של פנס, ולקראת אולי התגובה שאנחנו עדיין לא יודעים כאמור מהי, של חברי הכנסת של הרשימה המשותפת. אז אורי, תאפשר לנו טיפה להתעכב רגע על הקטע של מה יכול לקרות במליאה, מה עם התרחישים, ואיך בכנסת נערכו לקראת התרחישים האלו. אז לא פחות מאשר הכפילו, אורי, את מספר הסדרנים בתוך אולם המליאה, מ-7, 8 ל-15, שממש יהיו בקרבת חברי הכנסת, והם קיבלו הוראה מאוד ברורה. היא מתחילה איזושהי מאומה. אין קריאה לסדר. אין קריאות לסדר, אין שלוש קריאות, באותו רגע מוציאים החוצה. החשש הוא מממש הפגנה בתוך אולם המליאה עם הנפה של שלטים, בעיקר מצד הח"כים הערבים, שיהיו במליאה עד הנאום של פנס, ואז לא ברור בדיוק איך הם יפגינו. הם יפגינו, עדיין לא ברור איך. רואים את שיירת סגן הנשיא נכנסת עכשיו אל הכנסת. כמו שאמרת, על פי סדר היום, עוד מעט הנחת תזר מחוץ לבניין הכנסת. במבואה, בכניסה אל הכנסת, זה יתחיל עוד מעט, ואחר כך האירועים בתוך הכנסת. כאן איתנו גילי כהן, כתבתנו המדינית, על רקע התמונות האלה, אולי מילה או שתיים, על החלק המדיני שהיה הבוקר הזה, נכון? בביקור של פנס. נכון, אז פנס ונתניהו נפגשו היום גם כן לפגישה בארבע עיניים, פגישה אישית בין השניים, שאנחנו מבינים שהעיקר הנושאים שעלו שם הם נושאים שקשורים גם לשלום וגם לביטחון, או כך לפחות נתניהו קינה את זה. אך לאחר מכן היה מפגש עם כל הצוותים המורחבים, עם כל האישים הבכירים, גם האמריקנים וגם הישראלים. הרבה מאוד מחמאות הדדיות, נכון? מחמאות זה כמובן דבר טוב, אבל היו שם דברים שקצת הופתעו לשמוע בישראל. בואו נראה את המחמאות ואחר כך לגבי ההפתעות. This is the first time that I stand here with both of you and say those three words, Israel's capital, Jerusalem. Well, thank you for the warm hospitality, Prime Minister, and it is my great honor on behalf of the President of the United States to be in Israel's capital, Jerusalem. כן, אלה הדברים. אנחנו עכשיו שוב בשידור הישיר, עוד בעת, תכף נשמע גם את החלק השני שרצית להשמיע גילי, אבל אנחנו רוצים לראות את הטקס בכניסה לכנסת, הנחת הזר. אז אמרנו, סגן הנשיא מייקל פנס כבר נמצא שם, בדקות האלה, הנה, אנחנו רואים לראות את השיירה,
ועוד מעט התחיל האירוע הרשמי הזה, כן, ביקור סגן נשיא ארצות הברית בכנסת, כולל נאום, צפוי בערך בשעה 2:30 הנאום של פנס, אחרי הנאומים של יו"ר הכנסת, ראש הממשלה, ראש האופוזיציה, רק אחר כך ינאם מייק פנס, סגן נשיא ארצות הברית. הנה משמר הכבוד שערוך, מוכן לקראתו. טוב, גילי, אפשר להמשיך, אבל עדיין לא איתנו, כן. בדיוק, אז אולי נזכיר את המסר קצת האופטימי שפנס השמיע לפני כמה שעות, והוא נוגע לאותו דיל אולטימטיבי שעליו מדבר טראמפ. פנס אומר שטראמפ משוכנע שדווקא ההכרה שלו על ירושלים היא זו שתביא להזדמנות להתקדם במסע ומתן, והוא גם מאמין שאפשר לפתור את הסוגיות הללו, שעד היום אף אחד לא הצליח לפתור, אבל הוא, הנשיא טראמפ, יצליח. הוא גם אומר, פנס, שהוא מלא תקווה שאנחנו נמצאים בשחר של עידן חדש, באמת אופטימיות מופלאה כזו, והוא אומר שאנחנו נמצאים בפתחם של דיונים מחודשים להשגת פתרון של שלום, פתרון של שלום לאותו סכסוך בין הישראלים לפלסטינים, שעד היום איש לא הצליח לפתור. מעניין מה אומרים ברשות הפלסטינית כשהם שומעים את הדברים האלה. בדיוק, אז אולי כדאי להדגיש, כי פנס מגיע לישראל, אבל הוא לא נפגש עם אף פלסטיני. פנס מגיע לפה, למען האמת, נפגש רק עם הצד הישראלי, נפגש קודם במצרים, בירדן, שמע קצת את החוויות שהעבירו מסרים הפלסטינים, אבל לא נפגש עם גורם פלסטיני רשמי שמחרימים את ביקורו כאן. וגם צריך לומר שגם בישראל לא כל כך מצטרפים לאופטימיות ולקולות המחודשים האלה שאנחנו שומעים על איזושהי התקדמות בהליך המדיני. למען האמת, עם גורמים בכירים שאני דיברתי בשבועות האחרונים, כולם מאמינים שיוזמת השלום של טראמפ... השאלה יגיד מילה או שתיים על זה בנאום בכנסת, על הקולות האלה שאת מדברת עליהם. יעקב, בואו ככה נדבר על חשיבות הביקור הזה לטעמך, סגן נשיא ארצות הברית. אפשר להגיד בסך הכל, אפשר להגיד סגן נשיא ארצות הברית, אתה יודע. כן, תודה אורי. לטעמי אמרת. כן. אני צריך לדבר לטעמי. ודאי, כן. ודאי. ובכן, לטעמי אני חושב שישנה נטייה בתקשורת אצלנו, או בחלק מן התקשורת, גם לגמד את כל הפגישות ואת כל הביקורים האלה. Mm-hmm. הביקור של ראש הממשלה בהודו הוא לא חשוב. הביקור של סגן הנשיא, נו, הוא רק סגן נשיא, זה כן. לא הנשיא. הביקור הזה לא חשוב. מן האולפן הזה אמר מישהו אתמול, שזה ביקור של כלום. שמבחינה מדינית זה ביקור של כלום. אז אני קצת חושב בצורה אחרת. אני חושב שזה ביקור חשוב. אני חושב חשובות היו הפגישות של פנס עם סיסי ועם המלך עבדאללה. וגם בפגישות האלה... הנה, אגב, אנחנו רואים אותו עכשיו יוצא מהרכב לקראת הנחת הזה. כן, כן, יעקב. בפגישות האלה הוא לא נסוג מן ההצהרה שירושלים היא בירת ישראל, וגם באמצעות ההצהרה הזאת, כפי ששמענו מגילי, חושב הנשיא וסגן הנשיא, שאפשר להתקדם לקראת הסדר שלום. כן, אנחנו רואים את יושב ראש הכנסת, כן, מקבל אותו בכניסה לכנסת לקראת הנחת הזר. ושתהיה עוד מעט, ובעוד שניות אחדות, אז זה על... אורים, שתי נקודות שאולי שווה לשים לב אליהם. שתי נקודות שאולי שווה לשים אליהם לב למה שפנס ידבר בנאום בכנסת. אחד, כמו שאמרת, סוגיית הדיל האולטימטיבי. איך וכיצד התייחס פנס בכלל לסוגיה הפלסטינית, אבל ספציפית לגבי אותה יוזמת שלום שטראמפ מנסה להניח פה. והדבר השני, בנוגע לשגרירות האמריקנית, שגרירות ארצות הברית, שכיום מקום מושבה בתל אביב, האם הוא באמת יאמת את הדיווחים על כך שהשגריר דיוויד פרידמן יפעל בשנה הבאה מירושלים? מירושלים. הנה, בואו ניתן כבוד לרגע הזה, בסדר? הנחת הזר של סגן נשיא ארצות הברית בכניסה לכנסת. עוד מעט נחזור אל הכנסת, גם זאב קם, גם אוריה אלקיים נמצאים שם, וגם יושב ראש האופוזיציה יחד איתם, אבל בואו ניתן כבוד לרגע הזה. הנה, הנחת הזר. סגן נשיא ארצות הברית בירושלים בכנסת. מייק פנס יעשה עכשיו את דרכו אל תוך הכנסת, שם כאמור משמר כבוד. זה הזמן לעבור אליכם. זאב קם, אוריה אלקיים, בכנסת, בבקשה. כן, אורי, אנחנו פה בקומת הסיעות, קומה אחת מתחת לקומת הממשלה. נמצא איתנו יושב ראש האופוזיציה, חבר הכנסת יצחק בוז'י הרצוג. אתה אמור גם כאן לנאום ביחד עם ראש הממשלה ויושב ראש הכנסת וסגן הנשיא האמריקני. איזושהי כותרת מהדברים שאתה אמור לשאת עוד מעט במליאה? אני חושב שהביקור, קודם כל הוא ביטוי אמיתי לידידות העמוקה והאסטרטגית בין המדינות, אבל אני חושב שהוא חייב להיות גם קריאת כיוון לכיוון תהליך מדיני מחודש. אני חושב שיש מבוי סתום קשה ונורא, מסוכן, נפיץ,
שאין מה לעשות, צריך לעשות הכל כדי לשבור אותו ולפרוץ קדימה. ואני הולך לקרוא לסגן הנשיא לעשות הכל כדי לחזור שוב לתהליך, כיוון שחזון של מדינה אחת הוא סוף הציונות. כן, אבל אתה רואה את יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן, שבכלל לא מוכן לקבל את פניו של סגן הנשיא האמריקני, מנתק קשר מוחלט עם הממשל. מה יכול לעשות סגן הנשיא כשבעצם משיבים את פניו ריקם? כל צופיך, שהרבה מהם הם הורים ואו מורים ואו גננות, ומבינים איך לטפל בבני אדם, מבינים שיש סיטואציות כאלה. דהיינו שמישהו משחק ברוגז. עכשיו צריך למצוא גם את הדרך לתת לפלסטינים לרדת מהסולם בצורה מכובדת, ולמצוא את הדרך לחזור לתהליך. הפלטפורמה האזורית היא הבסיס לכך, והיא מאפשרת זאת, וצריך לעשות את המאמץ הנדרש. ברור שאם הם לא רוצים, אז לא רוצים. אבל אנחנו צריכים לעשות הכל מה שניתן כדי למנוע את אסון המדינה האחת. מילה אחת שלך על מה שצפוי במליאה, אנחנו מדברים על אולי אפשרות של תקרית מביכה לאור מה שמתכננים הח"כים הערבים מהרשימה המשותפת. איך אתה רואה את זה? עד איזה רמה זה יכול להגיע? תראה, אני אומר כך, הרשימה המשותפת והציבור הערבי בישראל הם חלק בלתי נפרד מהפוליטיקה ומהחברה, ואני מכבד זאת מאוד. אני גם חושב ששמורה להם זכות המחאה. אני מקווה שהם יעשו זאת בנימוס הראוי עד גרמה מסוימת ולא יגזימו. יושב ראש האופוזיציה יצחק הרצוג, תודה רבה לך, בהצלחה בנאום במליאה. עד כאן לפי שעה אורי, כמובן תחזרו אלינו, יש פה עוד 20 דקות בדיוק עד שהכל מתחיל. כמובן, כמובן זאבי, אנחנו עכשיו באולם שגל, ממתינים לסגן הנשיא. פה טקס קבלת הפנים, משמר הכבוד לפני הכניסה אל הכנסת עצמה, אל המליאה, אל הנאום. טוב גילי, בוא נחליף מילה או שתיים, דיבר על זה יעקב. הביקור הכולל, אוקיי? יש את מצרים ויש את ירדן. השיח הוא שיח כולל של מזרח תיכון של סגן הנשיא האמריקני. נכון, פנס בעצם הגיע אל המזרח התיכון וכך הוא מתייחס לזה בביקורו. הוא היה במצרים, אחר כך המשך לירדן, ואנחנו התחנה הסופית, התחנה לפני שפנס ממריא חזרה לארצות הברית. אנחנו שמענו דברים די מעניינים שאומר פנס דווקא אתמול על אדמת ירדן, בגבול הסורי, במפגש עם חיילים אמריקנים שמוצבים שם, ופנס אומר, אנחנו לא נאפשר לאיראן להשיג נשק גרעיני בשום מצב. ארצות הברית בעצם נתנה איזושהי סוג של הזהרה למשטר האיראני, בעצם אישור ההסכם והצבת הדדליין להסכם הגרעין עם איראן. זה מסר שבישראל מאוד שמחים לשמוע, כי הם בדיוק אומרים את אותם דברים בחודשים האחרונים, ולכן האמירות של פנס בנושא האיראני מאוד חשובות למקבלי החלטות בישראל. אגב, סוגיה האיראנית תעלה גם מחר בפגישתו של פנס עם הנשיא ריבלין, עלתה גם היום בפגישה האישית מניח, בין כן. השניים. אין ספק שכל הסיפור האזורי הזה שאתה ציינת, מצרים וירדן, לא רק עוסק בסוגיות האזוריות שמטרידות את המדינות האלה, כמו סוגיית הפליטים או דאש, אלא גם בנושא האיראני. כמובן, הקשר עם ישראל, כן, והתמיכה האמריקנית במדינות הללו. איראן לא יורדת מהשולחן, כמובן, הנה הטקס, יושב ראש הכנסת, סגן נשיא ארצות הברית, בדרך אל טקס קבלת הפנים. ורעייתו. כן, שתי הרעיות נמצאות שם, כן? עוד מעט נחזור אל הכנסת, נתרשם רגע מהטקס כאן, הנה טקס קבלת הפנים, טקס קצר, צריך לומר, עוד מעט משהו כמו רבע שעה מנוחה לסגן נשיא ארצות הברית לפני הכניסה אל המליאה והנאומים. זה הוא יחתום, כן? ספר הכבוד, מה שנקרא. כדאי להזכיר אולי, אורי, בהקשר זה, שהנוכחות של פנס, סגן נשיא ארצות הברית, בבית נבחרים של מדינה דמוקרטית, היא בוודאי לא זרה לו. ודאי. משום שהוא, אחד התפקידים שלו הוא נשיא הסנאט של ארצות הברית, וברגעים מסוימים הוא יכול להטיל את קולו ולהכריע בהחלטה מסוימת. כן. והוא יושב ראש הסנאט, אז פחות או יותר הוא מכיר את כל הסיטואציות שקשורות בבית נבחרים חופשי, אם כי היום, בעוד זמן קצר, למרבה הצער, הוא עלול להתקל בסיטואציה מטעם הרשימה המאוחדת, המשותפת, שעוד לא חווה. אבל גם זה חלק מהדמוקרטיה, יעקב, והסיפור הזה, ואתה יודע, אפשר להסתכל על זה ככה, אפשר להסתכל על זה ככה. אני מסתכל על זה ככה. אוקיי, בסדר גמור. סוג של מחאה. אולי כדאי שנדבר קצת על מי הוא פנס האיש, כי עוד מעט, תהיה לנו מספיק זמן, הוא הולך לנוח. כן, בוא נעבור את הטקס תכף. הנה, עכשיו,
כן, סוג של משמר כבוד של משמר הכנסת, כן, עבורו התמונות המשותפות. אולי נעבור רגע לזאב קם, שנמצא עם השרה מירי רגב. זאב, אנחנו איתך, בבקשה. כן, אורי, אנחנו פה עם השרה מירי רגב מהליכוד. איך קרה שכל השיח סביב הביקור וסביב הנאום במליאה, מהסיפור של פנס וההכרה בירושלים והמשמעויות המדיניות, עבר לעיסוק בח"כים הערבים ומה הם יעשו, הם בעצם די הצליחו, בלי קשר כבר למה שהם יעשו בפועל. אני לא יודעת מי מתעסק בזה, בעיקר אתם, אנחנו לא. אני ממש לא מתעסקת בח"כים הערבים. אתם הוצאתם הודעות כמעט כולכם גם כן, בנוסף. לא, אני לא הוצאתי הודעה, הם באמת לא מעניינים. דרך אגב, זה לא מפתיע אותי. זה לא מפתיע אותי, בדיוק, שבדיוק כפי שאבו מאזן מחרים את הביקור הזה, כך גם הם מחרימים את המליאה. זה מראה באמת מהם שהם בעצם לא נאמנים למדינה הזאת, לא יודעים מה זה לחיות במדינה דמוקרטית כאזרחים, ולכן הם לא מעניינים. מה שמעניין, שיש היום באמת אחד הביקורים החשובים, שסגן נשיא פרו-ישראלי, שמאמין בערכים, יש לנו אינטרסים משותפים עם העם האמריקאי, הביאו לשינוי אמיתי הנשיא טראמפ והוא. בכל השיח, הפכו את השיח לשיח שפוי. בואו נגיד את האמת, מספיק כבר עם כל אותם אמירות שאין להם תוקף, אפילו שאובמה היה חלק מהם. איזה אמירות? לדוגמה, אובמה לא עצר את אותו משלוח נשק מאיראן לחיזבאללה. לדוגמה, אובמה אמר, איזה קור יש? האם יש קורים? אין קורים באיראן. הוא ניסה בעצם להסתיר או להמם את אותם נושאים שהיה צריך לשים אותם על השולחן. הוא לא, הוא אומר, אני לא מאמם כלום. רוצים להגיע למסע ומתן, רוצים לשבת להסכם, בואו נשים כמה דברים על השולחן. אחד, ירושלים היא בירת העם היהודי. אתם אוהבים את זה, לא אוהבים את זה, יודע את זה כל ישראלי, כל יהודי, יודע את זה גם כל ערבי. כמה שתחפור בתוך אדמת ירושלים, לא תמצא מטבע אחד לפני 2000 שנה. מה שכן, תמצא מטבעות יהודיים בכתב עברי קדום. הדבר השני, בואו נדבר על אונרה. מה תפקיד אונרה? אונרה בעצם שימרה והרחיבה את אותם פליטים פלסטינים שהיו 700,000, פתאום הגיעו לחמישה מיליון. מה קרה עם אותם פליטים? הם לא שוקמו, לא בלבנון, לא במצרים, לא בסוריה. יש כאן דבר הזוי. בא, שם את הדברים על השולחן. הוא אומר, עכשיו בואו נשב למסע ומתן. כן, תכף מיד נחזור כמובן לכנסת. הנה הזמן לדבר על סגן הנשיא מייק פנס, גילית, תכף נתחיל גם מיעקב יוסיף, כן. קצת על הדמות הזו, פנס הוא באמת מנהיג שמרן, אולי מהשמרנים ביותר שהגיעו לפה לדעתי. הוא מגדיר את עצמו נוצרי, שמרן, רפובליקני, ובסדר הזה, אוונגליסט, כפי שציינת, האיש באמת מלב ליבה של ארצות הברית, ואני חושבת שאין ספק שזה משתקף בביקור הזה. הביקור בכותל לא בכדי מגיע, או לא מגיע סתם, כי פנס, לדעתי, מייחס לזה באמת ממד אישי מאוד, מאוד גבוה. לביקור הזה ממש התרגשות רבה הופפת סביב הביקור הזה עבורו, כאדם מאמין, כנוצרי מאמין. הוא איש באמת עם עמדות שמרניות מאוד. אני חושבת אפילו שמרניות ביחס למה שמקובל פה בישראל. אוקיי. גם בנוגע לזכויות הקהילה הגאה, גם בנוגע להפלות. מאוד פרו-ישראלי, היה מושל אינדיאנה בעבר, אפילו קידם חוק שבעצם אסר על חרם על ישראל באינדיאנה. דמות מאוד מסקרנת ובעמדה ופוזיציה מעניינת, כי בסופו של דבר הוא סגנו של הנשיא טראמפ, ואם משהו יקרה לנשיא טראמפ, אז הוא יהיה הנשיא האמריקני. כן, אנחנו כבר עם תמונות מתוך המליאה. יעקב, אולי מילה או שתיים על טראמפ-פנס. אוקיי, הנשיא הוא סגנו, היחסים ביניהם. אני חושב שהיחסים ביניהם, ככל שאפשר להתרשם מכאן, היחסים ביניהם טובים מאוד. במילה מסוימת אפשר לומר שדמותו של פנס, או האישיות של פנס, היא כל כך שונה מאישיותו של הנשיא טראמפ, ובוודאי אתה לא תשמע מפי סגן הנשיא פנס כל מיני אמירות או שמעוררות גיחוך או שמעוררות צער. אני רוצה לציין שיפה ציינה גילי את השמרנות, את התפיסה השמרנית האבנגליסטית של סגן הנשיא פנס, וכאשר הוא מגיע לכאן, לישראל, לארץ הקודש, לא רק את עצמו ולא רק את הבית הלבן הוא מייצג, הוא מייצג עשרות אלפי אבנגליסטים, עשרות מיליוני אבנגליסטים, שכוחם הפוליטי במערך ההצבעה בארצות הברית הוא גדול מאוד. ולכן זוהי חשיבות גדולה מאוד לביקור של הנשיא. כן, משום שעשרות מיליוני מצביעים עומדים מאחוריו. אוקיי, בוא נשמע אותו. מדבר על השמרנות, מדבר על עצמו, הנה הדברים. I'm a Christian, a conservative, and a Republican in that order. Apparently he won't go out to dinner with a woman, we've heard, unless his wife Karen is with him too. And he won't attend any event where booze is served without her either. Do you believe in evolution, sir?
Do I believe in evolution? I embrace the view that God created the heavens and the earth, the seas and all that's in them. Is the governor a dog man or a cat man? I can't say. You know, I've been told never to choose anything now that we're in this office. You have? Wow! I guess she's anti-choice in every single aspect of her life. כן, טוב, שומע את הדברים. זה האיש, כן, וככה מדברים עליו בארצות הברית. צחוק צחוק, אבל לא זוכה להשקפה שלו. כן. זוכה לתמיכה אדירה בארצות הברית. כן, בואו נחזור אל הכנסת, אל זאב קם, נמצא שם עם ראש הרשימה המשותפת. זאב, אנחנו איתך, בבקשה. נכון, חבר הכנסת עודה, ראש הרשימה המשותפת, נמצא איתנו. בעצם אחרי ישיבת סיעה שקיימתם לפני אותה ישיבת מליאה מיוחדת, אתם תגיעו לישיבה, ואז כשיגיע תורו של סגן הנשיא האמריקני, מייקל פנס, מה אתם עושים? אין ספק שיהיה אקט של החרמה. הסיבה היא שאנחנו רוצים להעביר אמירה שלא כל הח"כים מוחאים כפיים, כל הח"כים רוצים, נהפוך הוא. זה בן אדם שמרחיק את השלום, מרחיק בין שני העמים. אנחנו רוצים לקרב את השלום ולקרב בין שני העמים. לפי תפיסתי ותפיסת 129 מדינות בעולם, כולל אנגליה, כולל צרפת, כולל גרמניה, מלפני חודש, קווי השלום הם קווי 67, כלומר גם חלוקת ירושלים, ההצהרה של טראמפ, הגישה של פנס, הם אויבות לכיוון הזה, לכן רצינו להעביר את האמירה הזאת. אבל תשים לב מה אתה אומר, הרי יש לך פה מחלוקת אידיאולוגית, הרי זה בסדר לא להסכים איתו, למה צריך לעורר מאומה ומחאה על מחלוקת לגיטימית, אתם לא חושבים אותו דבר, מה בין זה לבין הביקור החגיגי והנאום המליאה שהוא בכל זאת לא עוד ישיבת מליאה רגילה? תשמע, זו שמחת עניים. אתה לא נותן לי לדבר במליאה מולו, אתה לא נותן לי לנאום. אני, מהמקום הקטן שלי, רוצה להביע עמדה. רוצה להגיד לעולם, לרבות לאזרחים בארצות הברית, שהסיעה השלישית בגודלה בכנסת ישראל מתנגדת כלל וכלל לגישה של המשטר האמריקאי. זו אמירה ערכית וחשובה ודמוקרטית למהדרין. למה אתם כל כך מסרבים עד הרגע האחרון לספר מה אתם מתכננים לעשות, מה העניין הזה, הרצון להשאיר את כל הסיפור הזה תחת מתח? תגידו מה אתם מתכוונים לעשות באותו אקט מחאה. שיהיה קצת עניין, מה יקרה? שיחשבו אנשים, יגידו מה יעשו ברגע האחרון. אני חושב שגם המתח הזה חשוב, יש בו אמירה שכולם ידברו גם על פנס, אבל גם על עמדה של הרשימה המשותפת. חשוב לנו שהיא תהיה בכותרות, כי חשוב לנו להשפיע על... אז זה הכל כותרת תקשורתית, אתם רוצים רק תשומת לב תקשורתית בעצם. אתה חושב שזה לא חשוב? איך אנחנו יכולים להעביר מסר, בבקשה? אם זה לא אקט תקשורתי, אם לא דרכך, אם לא דרך התקשורת, אם לא דרך, למשל, צילום שלנו, שכולנו יוצאים, ושזה יפורסם, אני מקווה בניו יורק טיימס, וושינגטון פוסט, מבחינתנו התקשורת היא כלי בשביל להגיע לאנשים, אז זו גם דרך. חבר הכנסת עודה, תודה רבה לך. אנחנו נמתין בסבלנות ובמתח לקראת מה שיקרה. תודה רבה. תודה רבה. בבקשה. עד כאן אורי, עוד 7 דקות בדיוק מתחילה אותה ישיבת מליאה חגיגית. כמו שראית, הערפל לא התפזר, תהיה מחאה, יהיה אקט, עדיין לא ברור מהו, חוץ מיציאה החוצה, החשש הוא ממאומה רבתי, אנחנו נמתין ונראה איך זה יסתיים. כן, כן, זה, אנחנו כאן ועוקבים אחרי האירועים כמובן. טוב יעקב, שמעת את חבר הכנסת עודה, שמשתמש במובן במונח חרם, הוא אומר החרמה. החרמה, לא רק זה, הוא אמר ש... האיש הזה, סגן הנשיא פנס, הוא מרחיק את השלום, ולכן אנחנו לא יכולים להיות כאן. לתפיסתו. לתפיסתו, כן. אבל אנחנו זוכרים שהרשימה המשותפת, או המאוחדת, החרימה גם את הלווייתו של אדם שבוודאי לא הרחיק את השלום, הנשיא שמעון פרס. נכון. הם החרימו את הלווייתו של אדם שאי אפשר להגיד עליו שהוא לא רצה לשלום, והוא לא חתר בשלום. אז זאת אומרת שהרשימה המשותפת היא לא רואה את עצמה כחלק מן, איך לומר, המארג הממלכתי של מדינת ישראל. בוודאי אף אחד לא שולל מהם ואסור לשלול מהם ומאחרים את הביקורת על מדיניות הממשלה. בשביל זה יש כנסת, בשביל זה יש משטר דמוקרטי. אבל ישנם רגעים שהרשימה המשותפת היא לא חלק מהם, שהם טקסים ממלכתיים.
מבלי לשלול מהם את זכות הביקורת. אבל הביקורת שבעצם הרשימה המשותפת רוצה לעשות, גם אם באקט שבו נגיד הוא לא בדיוק ממלכתי, הביקורת תהיה על המדיניות האמריקנית, שעשתה שיפט משמעותי ביותר ב-180 מעלות. ולטענתם, במסגרת חופש הביטוי. בדיוק, צריך לומר. חזרה לענייני הממשל האמריקני, מי שבעצם קידם את המהלך האמריקני עכשיו על ההכרזה על ירושלים בירת ישראל, זה אותו ציבור אוונגליסטי, במידה רבה שפנס הוא נציגו, הוא בעצם, הם אלה שעמדו מאחורי הקלעים, דחפו לכך, ובסופו של דבר טראמפ הוא זה שהחליט, ומה שאומרים, גם גורמים פוליטיים בישראל אומרים חד וחלק, טראמפ עשה את זה, פחות בגללנו, יותר בגלל הבייס שלו, הבייס האוונגליסטי שלו, שפנס הוא מייצגו אולי הטוב ביותר. אנחנו רואים עכשיו את הנשיא, רובי ריבלין מגיע לכנסת, מחר צריך לומר הפגישה הרשמית, אוקיי? של סגן הנשיא האמריקני עם נשיא מדינת ישראל. בואו נחליף לה עוד שתיים על סדר היום מחר, אוקיי? יש לו עוד היום בערב ארוחת ערב, נכון? אצל משפחת נתניהו. נכון, היום בערב בעצם במעון הרשמי בירושלים, בבלפור, התקבל סגן הנשיא פנס ורעייתו קארן, יחד עם הזוג נתניהו. שם אגב צפויות להיות ההצהרות הרשמיות לכלי התקשורת. כן. אחרי כבר נראה מה פנס יגיד אז. מחר בבוקר הוא יפגוש את הנשיא ריבלין, גם כן, לפגישה רשמית. פגישה שגם היא אמורה לעסוק בעיקר בנושאים האזוריים על הפרק, איראן, חיזבאללה וכיוצא בזאת. משם ימשיך ליד ושם, ביקור רגשי, אמוציונלי, ובסוף, לדעתי, גולת הכותרת מבחינתו של פנס במהלך ביקורו כאן, ביקור בכותל, צריך לומר, ביקור שבהתחלה הוגדר כרשמי, אבל דה פקטו זה ביקור שיהיה פרטי לגמרי, הוא ילווה רק על ידי רב הכותל. אין בעצם באופן הגעתו של פנס אל הכותל המערבי שינוי ממה שטראמפ לדוגמה עשה כאשר טראמפ הגיע לישראל. נכון. אבל זה עדיין צעד משמעותי, כי מדובר בסופו של דבר באיש שמגיע אל הכותל, אל הכותל המערבי, דווקא אחרי הכרזת טראמפ שעסקה במעמד ירושלים, שנגע למעמד ירושלים בירת ישראל. אבל גם צריך לומר, אמרה שגבולותיה העתידים של ירושלים יקבעו במסע ומתן עתידי. אחרי ההכרזה הזו גם אמר בכיר אמריקני שהם רואים את הכותל חלק מישראל בכל סיטואציה אפשרית, עתידית. לכן פנס יגיע לשם מחר, הוא לא יישא דברים, זה לא סגור עד הסוף, ככל הנראה הוא לא יישא דברים, אבל אחר הביקור הזה בכותל... סוג של ביקור דומה לנשיא טראמפ בכותל. אבל אחרי ההכרזה על ירושלים. נכון, אחרי ההכרזה על ירושלים וזה ההבדל. כן, יעקב. במובן הזה של הביקור הצפוי בכותל, אני חושב שחשוב להעיר על הפגישה שהייתה לפנס עם המלך עבדאללה, המלך ירדן, והוא אמר בפומבי, פנס, שארצות הברית תשמור על הסטטוס קוו בירושלים. כן. במילים אחרות, אנחנו נגן על זכותה של ירדן ועל אחיזתה ועל אחריותה בהר הבית. כן. זאת אומרת, הוא רצה להרגיע קצת את הרוחות עקב ההכרזה של טראמפ על ירושלים כבירת ישראל. בא פנס ואומר, אנחנו לא נפגע במעמד המיוחד שיש לירדן במקומות הקדושים, ובייחוד בהר הבית. בדיוק מה שהמלך רצה לשמוע במקרה הזה, צריך לומר עוד דבר שהוא אמר שם, שהסיפור, ההכרזה על ירושלים היא זרז, קטליזטור לשלום. כן. דברים שאמר למלך עבדאללה, כן? ואמר את זה היום לנתניהו גם. ואמר את זה גם לנתניהו היום, רואה בהכרזה הזאת על ירושלים, מהלך שמזרז בסופו של דבר את השלום. טוב, צריך לומר שוב, ברשות הפלסטינית לא מקבלים את זה ככה, ואין חלק פלסטיני בביקור הזה של סגן נשיא ארצות הברית בישראל. נכון, ואולי אפילו יותר מכך, אבו מאזן נמצא כעת בבריסל עם האיחוד האירופי. כל הסיפור שאבו מאזן כרגע מנסה לספר, הוא שהאמריקנים אינם מתווך הוגן יותר בכל הנוגע לסכסוך בין ישראל לרשות הפלסטינית, ואם האמריקנים אינם מתווכים הוגנים, אז מי שיכולים אולי להחליפם הם האירופים. אבו מאזן נמצא היום בבריסל במפגש עם שרי החוץ של האיחוד האירופי. הסוגיה הזאת תעלה גם היא על הפרק. כן. צריך לומר שנתניהו, כשהוא שמע את... שאגב, אני נכנס לכנסת ממש בדקות האלה, כן. למליאה. בדיוק. כן. נתניהו אמר על דברי אבו מאזן בסוגיה הזאת, שאם כך נוקט אבו מאזן, סימן שהוא אינו פרטנר לשלום, במילים אחרות קצת, אבל בסופו של דבר נתניהו מנסה להעביר מסר שאם לא האמריקנים יתווכו בין ישראל לפלסטינים, אז אף אחד. ועדיין השאלה הגדולה, מה בסופו של דבר יעשו האמריקנים בתקופה הקרובה, אם יש איזשהו מהלך על מה בדיוק מדובר. נכון. וצריך להגיד, אנחנו לא יודעים כרגע בעצם שום דבר על המהלך האמריקני, אם הוא צפוי, ואם כן, מהו בכלל המהלך הזה. הנה אנחנו רואים את הכנסת נערכת, עוד מעט דקה אמור להיכנס סגן הנשיא האמריקני. הוא הנואם האחרון היום בסדר הנאומים. הוא ישמע את ראש הממשלה, נמיד שגם את הנשיא, נכון? את הנשיא, את יושב ראש הכנסת, את יושב ראש האופוזיציה. גברת שרה נתניהו.
ביציע. הוא חסת את ידו של ניר ברקת, כן, ראש העיר בירושלים, כן. איש ליכוד. עם שאיפות פוליטיות בדיוק. מובהקות ודי בולטות בתקופה האחרונה, צריך לומר. כן, עוד מעט הכל יתחיל, יהיה מאוד מעניין לשמוע. השאלה אם פנס עצמו התייחס בנאום שלו למהלכים הצפויים של ארצות הברית. אני חושב שהוא יסתפק בכך שהוא יגיד ש... ארצות הברית, United States, the president are committed to the peace process in the Middle East. שזה סוג של אמירה שאתה תמיד יוצא ממנה בשלום. אבל לפי הרחשים שמגיעים מוושינגטון בשעות האחרונות, פנס כן צפוי לומר משהו בנוגע לשגרירות האמריקנית ומעברה לירושלים. ואתה זירוז אולי? בדיוק. יכול להיות שהוא יאשר את אותו דיווח בניו יורק טיימס אחרי חלופת המסרים הלא כל כך ברורה בין נתניהו לטראמפ. יכול להיות שהוא יאשר את כך שהשגריר דיוויד פרידמן יעבור לעבוד מירושלים כבר בשנה הבאה. זה רק יזרס את היציאה של הרשימה המשותפת מהמיליה, סוג כזה של... הם כבר יהיו בחוץ כשהוא ידבר. זה סוג כזה של אמירה. טוב, מעניין יהיה לשמוע אם הוא יגיד... השלישייה שאנחנו רואים כרגע על המסך היא שלישייה מאוד חשובה. ג'ייסון גרינבלט, שליחו של טראמפ למזרח התיכון, השגריר האמריקני פה בישראל פרידמן, ורון דרמר, השגריר הישראלי בארצות הברית. אפשר לומר שלפחות שני פרידמן ודרמר הם אלה שנחשבים לאנשים שקידמו את ההכרזה של טראמפ בנוגע למעמד ירושלים. כלומר, יש להם חלק גדול במה שקורה עכשיו במליאת הכנסת. ופרידמן אמור לעבור לירושלים. זאת אומרת, בדיוק. הוא עולה לירושלים, מה שנקרא, כן? פרידמן צריך לומר לא רק אמור לעבור, אלא מאוד מאוד רוצה לעבור. לירושלים. יש לו אפילו בית בירושלים. והנה הישיבה. הנה אנחנו מתחילים. הנה עכשיו הכניסה של סגן נשיא ארצות הברית. והיציאה אולי של הרשימה המשותפת. זו השאלה, לא, השאלה אם יצאו עכשיו או יחכו לנאומו כדי לצאת. כבוד סגן נשיא ארצות הברית, כבוד יושב ראש הכנסת. כמובן שיושב ראש הכנסת יפתח את הישיבה הזאת המיוחדת לכבודו של סגן נשיא ארצות הברית. הנה. כבוד נשיא המדינה. כאמור, הפגישה הרשמית, יש גם פגישה עכשיו בין הנשיא לבין סגן נשיא ארצות הברית, מחר במעון הנשיא בירושלים. נא לשבת. והנה עכשיו, הכל מתחיל. חברי הכנסת, היום ו' בשבט תשע"ח, 22 בינואר 2018, אני מתכבד לפתוח ישיבה מיוחדת של הכנסת לכבוד סגן נשיא ארצות הברית מייק פנס. כבוד נשיא המדינה, מר ראובן רובי ריבלין והגברת נחמה ריבלין, סגן נשיא ארצות הברית, מר מייקל פנס, הגברת קארן פנס וכל חברי המשלחת האורחת הנכבדה מארצות הברית. אדוני ראש הממשלה, חבר הכנסת בנימין נתניהו והגברת שרה נתניהו, נשיאת בית המשפט העליון, השופטת אסתר חיות ומר דוד חיות, שרי הממשלה, ראש האופוזיציה חבר הכנסת יצחק הרצוג והגברת מיכל הרצוג, שופטי בית המשפט העליון, חברות וחברי הכנסת בהווה ובעבר, מזכירת הכנסת ירדנה מלר הורוביץ, מנכ"ל הכנסת אלברט סחרוביץ', היועץ המשפטי לכנסת עורך דין אייל ינון, מכובדיי סגל א' של המדינה, הרב הראשי לשעבר, הרב ישראל מאיר לאו, ראש עיריית ירושלים, מר ניר ברקת, ראשי הנציגויות הזרות בישראל,
ראשי העדות הדתיות, נציגי משפחות השבויים והנעדרים, קהל נכבד, אזרחי ישראל. אדוני סגן הנשיא, ברוך הבא לישראל, ברוך הבא לכנסת, ברוך הבא לירושלים, בירתה הנצחית של מדינת ישראל ושל העם היהודי. אנחנו מתכבדים לארח אותך כאן תקופה קצרה אחרי ההודעה החשובה של הנשיא טראמפ, שהכיר בחיבור השורשי של ירושלים להיסטוריה היהודית. אני יודע שבזמן הפנוי המועט שיש לך, אתה אוהב לקרוא בדברי הנביאים. כאן בירושלים, אדוני סגן הנשיא, תוכל לראות בעיניך את התגשמות נבואות הנחמה של ישעיהו, יחזקאל וזכריה. זקנים וזקנות שוב יושבים ברחובות העיר, ילדים שוב משחקים בה, עיר דוד שוב בנויה לתלפיות, ושומרים שוב מופקדים על חומותיה. על יסודות עתיקים בני 3,000 שנים, אנחנו בונים היום את ירושלים המודרנית. יותר מכל מדינה אחרת בעולם, ארצות הברית היא שותפה נאמנה בפרויקט ההיסטורי הזה. אמרת בעצמך פעמים רבות שזה ממש לא מקרי, כי את העמים שלנו קושרים חוטים עדינים של ערכים ושאיפות. הם לא נפרמים גם בשעת מחלוקת, כי הם נשענים על האמונות הבסיסיות ביותר שלנו, על חזון החירות הלאומית, על אהבת מורשת התנ"ך ועל התקווה לשלום. הנשיא אמר דבר נוסף, לאתגרים ישנים צריך להציע פתרונות חדשים. וזו טעות להניח שחזרה על נוסחאות העבר תביא לתוצאות שונות בעתיד. זוהי אמירה מרעננת מאוד. יש לה את הכוח לפורר את שני השקרים הגדולים שמעיקים כבר עשרות שנים על תהליך השלום. השקר הראשון אומר שפתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא המפתח להשגת השלום במזרח התיכון כולו. זה שקר כובש לבבות. הוא הרי מציע תשובה פשוטה מאוד למציאות מסובכת מאוד. השקר הזה הצליח לעבר מנהיגים מכל העולם מלראות את האויב האמיתי של היציבות והשגשוג האזוריים. והוא המשטר האסלאמי הקיצוני באיראן, שרודה באזרחיו, הצית מלחמה בתימן, מממן את הטבח בסוריה ותומך בארגוני הטרור ברצועת עזה. השקר השני הוא שבסכסוך הישראלי-פלסטיני יש קביעות. לא משנה בכלל מה הסיטואציה. יש צד חלש, שהוא ודאי תמיד צודק, וצד חזק שתמיד אשם. במשך עשרות שנים ישראל התמודדה עם כתבי אישום חסרי כל בסיס. אתם האחראים הבלעדיים להמשך העימות. אתם מחרחרי מלחמה. אתם סרבני שלום. יש מדינות שפיתחו לשם כך גלאים מיוחדים שצפצפו בקולי קולות כשיהודי בנה בית במזרח ירושלים, אבל עברו לדממת אלחוט כשהפלסטינים סיכלו באופן בוטה שוב ושוב את עצם האפשרות לשלום. גם את השקר הזה אנחנו מפריחים היום. מי שמשלם עשרות מיליוני שקלים לרוצחים מתועבים שנתפסו ונכלאו, הוא אחראי להמשך העימות. מי שחופר מנהרות תופת מתחת לאדמה במטרה להרוג, לחטוף ולפצוע, הוא מחרחר המלחמה. מי שמעוות באופן עקבי את ההיסטוריה, כמו שעשה אבו מאזן, אבאס,
רק בשבוע שעבר, מי שמסית כמדיניות ומשקר כתפיסת עולם, הוא סרבן השלום. את הביטוי, יחרב ביתך, לא תשמע בבית הזה. כאן תשמע את ברכת בני ביתך. אנו מאחלים לך ולעם האמריקאי שתבנו את ביתכם לתלפיות ותמשיכו להיות מגדל אור לעולם החופשי. ולשואפים להחריב את ביתנו, נאמר כי ידה האחת של ישראל תמשיך להרוס מנהרות תופת, וידה השנייה תמשיך לבנות בתים, ליישב ולפתח את הארץ, כולל יהודה ושומרון. אדוני סגן הנשיא, כנסת נכבדה, אנחנו לא מיואשים. לא איבדנו את תקוות השלום, כי אנחנו יודעים היטב, אחרי עידן השקרים יגיע עידן האמת. מה שלמדנו ב-120 שנות סכסוך ובעשרות שנים של מסע ומתן, הוא ששלום אמת לא יצנח, הוא יצמח. השלום לא יופיע לפתע פתאום, אם רק נלחץ ידיים ונחתום על מסמך. הוא יצמח מעבודה ממושכת, שתביא לשיפור תנאי החיים המשותפים, לקידום הרווחה ולחיזוק הכלכלה בכל רחבי הארץ. הוא יצמח אם נדע לבנות גשרים יציבים, עליהם נוכל להעביר קרונות עמוסים בשיתוף פעולה וברצון טוב. אדוני סגן הנשיא, התלבטתי מה להעניק לך ולרעייתך כמזכרת סמלית מן הביקור הזה. אני לא רוצה למתוח אותך יותר מדי. כשניפגש עוד מעט בלשכתי, אתן לך סל מלא במוצרים שיוצרו באחד מאזורי התעשייה ביהודה ושומרון, בהם עובדים יחד יהודים וערבים. הסל הזה מייצג אי של שלום, שמסגשג למרות כל השקרים, למרות כל המסיתים, למרות כל מי שמדברים על שלום גבוהה גבוהה, אבל לא עושים דבר כדי לקדם אותו. מה שאנחנו צריכים יותר מכל, הוא עוד מוצרים כאלה, עוד אזורי תעשייה שיוכיחו שמלחמה היא לא גזירת גורל, עוד מפעלים שיוכיחו שחיים משותפים הם אפשרות ריאלית. הדרך לשלום, כך למדנו, היא דרך ארוכה. לכל אלו שממהרים ומחפשים קיצורי דרך דמיוניים, אני ממליץ להניח את העיסוק המתיש בעסקי השלום ולפנות אולי אל מסלול הריצה. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. אנחנו יודעים, אדוני סגן הנשיא, שארצות הברית צועדת לצידנו בדרך הארוכה הזאת. אנחנו נמשיך ללכת בה עד שהנר הדולג בירושלים יהפוך לנר תמיד, לאורו של עולם. חברי הכנסת, אני מתכבד להזמין את ראש ממשלת ישראל, חבר הכנסת בנימין נתניהו, לשאת דברים. מכובדיי, נשיא המדינה ראובן ריבלין ורעייתו נחמה, יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין ורעייתו אירינה, יושב ראש האופוזיציה חבר הכנסת יצחק הרצוג ורעייתו מיכל, השרים וחברי הכנסת בעבר ובהווה, נשיאת בית המשפט העליון השופטת אסתר חיות ומר דוד חיות, נציגי המשפחות של השבועים והנעדרים שהם יקרים לנו ועליהם דיברנו היום, מכובדיי הרבים ובראשם אורחנו רם המעלה, סגן נשיא ארצות הברית מייק פנס ורעייתו קארן,
והמשלחת המכובדת שמלווה אתכם. Mr. Vice President, my good friend Mike, I want to begin with a few personal words in English. It's fitting that you are the first American Vice President to speak at the Knesset in Jerusalem. Fitting because no American Vice President has had a greater commitment to Israel and its people. לאף סגן נשיא ארצות הברית הייתה לו מחויבות גדולה יותר לארצות הברית. יש קונגרס, התמיכה שלך בישראל הייתה ללא לאות. כמושל, אתה חתמת על ה... And as Vice President, you have stood shoulder to shoulder with President Trump over the past year to make the alliance between America and Israel stronger than ever. It is truly an honor to have you address the Knesset today. But there's another reason that it's fitting that you are here today. And because of its immense importance to the history of our people, let me now speak in the language of our people. אדוני סגן הנשיא, אתה מדבר בשם ממשל אמריקני שהוא הראשון בין ממשלות העולם שהכיר בירושלים כבירת ישראל. ההכרה ההיסטורית הזאת תזכה למקומה הראוי בין ההחלטות הבינלאומיות המכוננות בתולדות הציונות. ההחלטה הראשונה הייתה הצהרת בלפור לפני 100 שנים, בשניים בנובמבר 1917, שתמכה בזכותו של העם היהודי לבית לאומי בארצנו. ההחלטה השנייה התקבלה לפני 70 שנה, בכ"ט בנובמבר 1947, כשהאומות המאוחדות הצביעו בעד הקמתה של מדינת לאום לעם היהודי. ההחלטה השלישית ניתנה כמה חודשים לאחר מכן, ב-14 במאי 1948, כשהנשיא טרומן היה הראשון בין מנהיגי העולם שהכיר בישראל. ואילו ההחלטה הרביעית, אני אוסיף גם את הצהרת כורש, אבל זה היה קצת לפני כן, ואילו ההחלטה הרביעית התקבלה בחודש שעבר, בשישה בדצמבר 2017, כשהנשיא טראמפ הפך לראשון בין מנהיגי העולם שמכיר בירושלים כבירתנו הריבונית. במעמד זה, שאני מבטיח לך, ייזכר לדורות על ידי עמנו, אתה, סגן הנשיא פנס, אתה ניצבת לצידו של הנשיא טראמפ, ניצבת במלוא מובן המילה. לא רק שהיית שם פיזית, אתה תמכת בהצהרה, בהתלהבות גדולה, באמונה גדולה, דבר שמאפיין את כל מעשיך. ידידי, כפי שאתה יודע, ישראל היא דמוקרטיה תוססת, שלא כמו בפרלמנטים אחרים במזרח התיכון. כאן בכנסת אנשים חופשיים באמת להביע דעתם. סמוך עליי, כפי שבוודאי תראה בקרוב, הם עושים זאת במרץ ובלהט. לא חסרים כאן ויכוחים. אבל אני יכול לומר שבסוגיית ההכרה בירושלים כבירתנו, אני מאמין שאני מדבר כמעט, כמעט בשם כולנו, קואליציה ואופוזיציה כאחת, כשאני מביע את הכרת התודה העמוקה של אזרחי ישראל לנשיא טראמפ ולך על ההחלטה ההיסטורית שלעולם לא תשכח. מכובדי סגן הנשיא, ההחלטה הזאת היא נקודת ציון בולטת
למערכת היחסים הקרובה בין מדינותינו. פרקי הידידות הללו החלו להיכתב הרבה לפני הקמתה של מדינת ישראל. הם החלו להיכתב הרבה לפני הקמתה של ארצות הברית. הם נכתבו במאה ה-17 על ידי ראשוני המאגרים לעולם החדש, שראו באמריקה את הארץ המובטחת שלהם, ובמאה ה-19 על ידי אנשי דת אמריקנים בולטים, שקראו לשיבת עמנו לארץ המובטחת שלנו. הם נכתבו על ידי נשיאה השני של ארצות הברית, ג'ון אדמס, שקיווה שהיהודים ישובו להיות אומה עצמאית ביהודה. זה מוצא חן בעיניי. ביהודה. הם נכתבו על ידי הנשיא האמריקני הדגול, אברהם לינקולן, שכינה את חידוש הריבונות היהודית בארץ אבותינו חלום נאצל ששותפים לו אמריקנים רבים. פרקי הידידות הללו נכתבו על ידי גדול סופרי ארצות הברית במאה ה-19, מארק טוויין, שביקר כאן לפני 150 שנה ודיבר על השיממון הנורא בהיעדר היהודים. והם נכתבו על ידי ציונים אמריקנים, כמו המשוררת הגדולה אמה לזרוס והשופט לואי ברנדייס, שציירו בדמיונה מדינה יהודית ריבונית שתפריח את אותה שממה. כל זה מבהיר מדוע אהדת העם האמריקני למדינתנו הייתה כה עמוקה מיום הקמתה. מימי הנשיא טרומן ועד הנשיא טראמפ, הברית בין ארצות הברית וישראל הולכת ומתהדקת. אנו בישראל חולקים עם ארצות הברית ערכים דמוקרטיים נעלים של חופש, קודם כל של חופש וחירות ושל קדמה. אנחנו מאמינים בעתידן של חברות חופשיות ויצרניות. יש בינינו שותפות אסטרטגית אדוקה בנושאי ביטחון ושלום. אנו קשורים זה לזה במורשת משותפת שיסודה בתנ"ך, התנ"ך שנכתב כאן בארץ הקודש. אין זה מקרה שבארצות הברית יש 11 ערים שנקראות ירושלים. Mr. Vice President, as you may know, I want to make sure that the translation gets this right. There are 11 cities in the United States called Jerusalem. Jerusalem, Utah. Jerusalem, Vermont. Jerusalem, Michigan. And there are 8 more. And they're all inspired by this shining city on the hill, Jerusalem, Israel. Mr. Vice President, we have a common past, we have a common future, we have a shared destiny. מכובדיי וידידיי, הברית הקרובה בין ארצות הברית וישראל איתנה מתמיד. אני יכול להעיד, הקשרים הביטחוניים והקשרים הכלכליים מעולם לא היו חזקים יותר. שיתוף הפעולה המודיעיני בהרבה מאוד תחומים מעולם לא היה פורה יותר. והתמיכה הדיפלומטית מעולם לא הייתה חד משמעית יותר. בשם העם בישראל, אני מבקש להודות לנשיא טראמפ, לך ולשגרירה היילי על התמיכה הבלתי מסויגת בישראל באום. מול השקרים והזדון, אתם מתייצבים מאחורי ישראל, אתם מתייצבים מאחורי האמת. בשם כולנו, תודה לכם. שתי המדינות שלנו מתמודדות יחד עם האיום החמור שנשקף לעולם החופשי, בעיניי האיום החמור שנשקף לעולם כולו, ממשטר הקנאות באיראן ומשלוחות הטרור שלו. אנו נבלום את איראן ולא ניתן לה להתחמש בנשק גרעיני. זוהי המדיניות שלנו וזוהי המדיניות שלכם.
אנחנו חותרים יחד להשיג שלום אמת, שלום בר קיימא, שלום עם כל שכנינו, כולל הפלסטינים. והשלום מתחיל בהכרה בזכותו של העם היהודי למדינת לאום בארצו, מדינת לאום משלו כאן בארץ ישראל. ישראל תמיד הייתה ותמיד תהיה מחויבת לשלום אמת, ואני נכון תמיד לשתף פעולה עם הנשיא טראמפ כדי לקדמו וכדי להשיגו. מכובדיי, בעוד כמה חודשים נציין 70 שנות עצמאות. עברנו דרך ארוכה מאוד מאז שביקר כאן מארק טוויין לפני 150 שנה. באזור רווי קנאות, אזור שמוכה באלימות ובחוסר סובלנות, הפכנו את מדינת היהודים לגן פורח של דמוקרטיה, של שגשוג, של קדמה. אנו שומרים על חופש דת לכולם. אדוני סגן הנשיא, אני יודע שגורל הקהילות הנוצריות במזרח התיכון חשוב לך. ובכן, הקהילה הנוצרית פורחת בישראל, ובמזרח התיכון רק בישראל. בשנים האחרונות אנחנו מהדקים את קשרינו עם מדינות רבות בעולם, כפי שבא לידי ביטוי בביקורי בשבוע שעבר בהודו. אבל אני רוצה להדגיש מה שאני אומר בכל מקום. אין תחליף ולא יהיה תחליף לברית המיוחדת בין ישראל לארצות הברית. ולא יהיה שום תחליף ולא יכול להיות תחליף לארצות הברית כגורם הבינלאומי המוביל בחיפוש אחר שלום. הברית בינינו היא עמוקה, היא בלתי ניתנת לניתוק, כי היא תבועה ויצוקה עמוק בלבבות עמנו. America has no greater friend than Israel, and Israel has no greater friend than the United States of America. מבחינה זאת, סגן הנשיא פנס, ביקורך הוא הזדמנות עבורנו לומר לך ולמדינתך מעומק הלב מילה אחת. תודה. תודה על הסיוע הביטחוני הנדיב שעוזר לנו להגן על עצמנו בכוחות עצמנו. תודה על התמיכה הכלכלית בשנים שבהן היינו זקוקים לה, תמיכה שסייעה לנו להפוך את כלכלת ישראל לכלכלה חופשית ועצמאית, שהיא המנוע להפיכתה של ישראל למעצמה טכנולוגית עולמית. תודה על תרומתכם להעצמת כוחנו, שהוא התנאי היסודי לקיומנו ולהשגת שלום עם שכנינו. And finally, Mr. Vice President, let me express not only our profound gratitude, but also our deepest hope that President Trump and you will succeed in strengthening the United States militarily and economically, so that America will continue to be the greatest power in the world for generations to come. A stronger America means a stronger Israel. And when America and Israel stand strong together, the forces of freedom, progress, and peace will ultimately prevail. Mr. Vice President, God bless you and your family. God bless America, and God bless Israel. Yedidi Mike, Baruch Boacha LeZion, Baruch Boacha LeYerushalayim. כן, ככה הדברים של ראש הממשלה נתניהו. הברית בינינו הולכת ומתהדקת, נאום חם ונלהב, התמיכה ההיסטורית בירושלים. הוא מודה לנשיא טראמפ ולסגן הנשיא פנס, שהיה שותף מלא להצהרה. יש לנו עבר משותף, עתיד משותף, יש לנו גורל משותף, אומר ראש הממשלה. והנה הישיבה נמשכת. ראינו קודם את חברי הכנסת מהרשימה המשותפת, שחלקם יצאו מהאולם במהלך נאומו של ראש הממשלה, עכשיו נאום ראש האופוזיציה, יצחק בוז'י הרצוג. הנה. מכובדנו, כבוד נשיא המדינה, מר ראובן רובי ריבלין והגברת נחמה ריבלין,
מכובדנו יושב ראש הכנסת יואל יולי אדלשטיין והגברת אירינה נבזלין, מכובדנו ואורחנו סגן נשיא ארצות הברית מר מייקל פנס, הגברת קארן פנס וחברי המשלחת הנכבדה מארצות הברית, ראש ממשלת ישראל מר בנימין נתניהו והגברת שרה נתניהו, נשיאת בית המשפט העליון השופטת אסתר חיות ומר דוד חיות, שרים וחברי כנסת בהווה ובעבר, שגריר ארצות הברית בישראל מר דיוויד פרידמן ושגריר ישראל בארצות הברית מר רון דרמר, עורך הדין ג'ייסון גרינבלט, שליחו של נשיא ארצות הברית למזרח התיכון, מזכירת הכנסת ירדנה מלר הורוביץ, מנכ"ל הכנסת אלברט סחרוביץ', מכובדי סגל א' של המדינה, נציגי משפחות השבויים והנעדרים שהם הלוח ליבנו כל הזמן, אורחים יקרים, אזרחי ישראל. Welcome, Mr. Vice President Michael Pence. And welcome, Mrs. Karen Pence. כבוד סגן הנשיא מייקל פנס, אנחנו מקבלים אותך ואת רעייתך קארן ואת המשלחת שאיתך בברכה חמה ובחברות אמת כאן בכנסת ישראל, בית הנבחרים של אחת הדמוקרטיות התוססות והמרשימות בעולם. אתה זוכה להוקרתנו כאן בראש ובראשונה משום שאתה ידיד העם היהודי וידיד ישראל. לאורך חייך הפכת לידיד הקהילה היהודית באינדיאנה ובארצות הברית בכלל. לאורך חייך התייצבת תמיד לצידה של מדינת ישראל בבהירות מוסרית ובמעשים אמיצים. היית ראשון המושלים בין מדינות ארצות הברית שיזם חקיקה נלחמת באנטישמיות המודרנית ב-BDS וחתמת על החוק אותו יזמת במעמד שגריר ישראל רון דרמר אך שבועות בודדים טרם הפכת למועמד לסגן הנשיא. דבריך השתקעת בפני ועידת איפאק בוושינגטון בדבר הבטחת ביטחונה של ישראל למול האיומים כנגדה, במיוחד האיום האיראני, חדרו עמוק ללבבות. היום אתה זוכה בהוקרה והערכה כאן בבית הזה ובמעמד הזה בתוקף היותך סגן הנשיא של ארצות הברית של אמריקה. ביקורך הוא ביטוי מרגש לידידות האמיצה של ממשל הנשיא טראמפ עם מדינת ישראל, לקשרים ההיסטוריים העמוקים בין ארצות הברית וישראל, למורשת הדמוקרטית המשותפת, וכמובן לאהבת התנ"ך המחברת בינינו. היה זה, כפי שהוזכר כבר, הנשיא השני של ארצות הברית, ג'ון אדמס, שהביע תקוותו שארץ יהודה תשוב ותכונן כמדינה יהודית. והנה אתה כאן, נושא דבריך בפני הפרלמנט הנבחר של אותה מדינה יהודית, בה האמינו אבות אומתך, ושעליה יכלו באותם הימים רק לחלום אבות אומתנו. מדינה עצמאית, חזקה, משגשגת, דמוקרטית וחופשית, המהווה מקלט לעמנו ובית לכל אזרחיה, בלי הבדלי דת, גזע ומין, המתבססת על אדני משפט וצדק ושוחרת ביטחון ושלום. אני מברך אותך כאן מעל בימה זו מתוקף תפקידי כראש האופוזיציה, תפקיד שאינו מוכר בשיטתכם הפוליטית. הדבר הכי קרוב לכך הוא תפקיד יו"ר המיעוט בבית הנבחרים שלכם, ה-Minority Leader. האופוזיציה, מתוקף המבנה החוקתי והפרלמנטרי שלנו כאן בכנסת, מורכבת כיום מארבע סיעות שונות, והן סיעות המחנה הציוני, יש עתיד, מרץ והרשימה המשותפת. זו האחרונה מייצגת את מרבית ציבור אזרחי ישראל הערבים, שהם חלק חשוב ובלתי נפרד מהחברה הישראלית. קולה של האופוזיציה בשיח הציבורי
ובמערכת הפוליטית הוא מגוון והוא מרכזי. המטוטלת הפוליטית, כפי שאתה ודאי יודע, היא רבת תהפוכות, אך טבעי שאנו פועלים לכך שנתחלף בין צידי המליאה הזו, כך שנמצא את האגף הזה מוביל את המדינה מהאגף הזה, ואת האגף הזה עובר לאופוזיציה. נכבדי, ירושלים בירתנו הקדושה אוחדה לה יחדיו לפני יובל שנים. הייתה זו ממשלת ישראל בראשותו של ראש הממשלה דאז לוי אשכול וצבא ההגנה לישראל תחת פיקודו של הרמטכ"ל יצחק רבין, זכרם לברכה, ששחררה ויחדה את ירושלים. הקרבנו את מיטב בנינו כדי לשחרר ולאחד את העיר. ירושלים, סלע קיומנו ואומתנו, אשר היוותה המקור לגעגועים של עמנו וכיסופיו במשך אלפי שנים. ירושלים, אליה פונה היהודי שלוש פעמים ביום בתפילתו ושפתיו הממלמלות, ולירושלים עירך ברחמים תשוב. ירושלים, אותה קבע דוד בן גוריון, ראש ממשלתנו הראשון, כבירת מדינת ישראל, כבר בשנה הראשונה לעצמאותנו. ירושלים, העיר שאוחדה וחוברה לה יחדיו. עשרות בשנים חיכינו להכרה בירושלים כבירת ישראל. החלטת הנשיא דונלד טראמפ להכיר בירושלים כבירת ישראל היא מבורכת ומרגשת ועושה צדק לישראל, לעם היהודי ולירושלים. אנו מודים לנשיא טראמפ על יושרתו ואומץ ליבו במימוש הבטחתו זו. הנשיא טראמפ התייחס פעמים רבות לחשיבות השלום בינינו לבין שכנינו הפלסטינאים. בהודעתו על ירושלים קבע הנשיא טראמפ שאין בדבריו כדי לקבוע את היקף גבולות הריבונות הישראלית בירושלים, שכן אלו ייקבעו בסופו של יום בהסכם הקבע בין ישראלים לפלסטינים. לצערי, הסכם כזה איננו באופק, וכרגע הוא נראה כחזון רחוק. אנו נמצאים באחת התקופות המורכבות והמסובכות ביותר ביחסי שני העמים. מבוי סתום חמור שיש צורך להתגבר עליו, לפתוח אותו ולנסות בכל דרך ליצור אופק מחודש של תקווה. אנו מקווים שלא תתייאשו, שלא יתייאש הנשיא, שלא תתייאש אתה וממשלכם, וכי תמשיכו לנסות ולפעול בכל דרך כדי להתניע תהליך מדיני מחודש בינינו ובין הפלסטינים. מיליוני בני אדם, בני כל הדתות, תלויים בכך ומצפים לכך. השלום הוא לא רק מילת סרק, הוא תפילה משותפת של אבות ואימהות, יהודים וערבים, החיים על פני האדמה הזו ומייחלים לו. המצב שבפניו אנו ניצבים נפיץ ורגיש. אובדן התקווה הוא מסוכן. הלקח ההיסטורי מלמד, כשיש אובדן תקווה, כשיש ייאוש, כשיש סטגנציה, כשיש מים עומדים, נוצרת ביצה ארוכה, תובענית, שמאיימת להטביע את שני העמים בתוכה. זו הסיבה שבעתיה רבים מאיתנו באולם הזה ורוב העם בישראל מבינים את הדחיפות והצורך לנוע להיפרדות פוליטית בינינו לבין הפלסטינאים. שלא ניגרר חלילה דמוגרפית ומעשית למציאות דו-לאומית אסונית. עלינו לנוע לכיוון שתי המדינות, כיוון שמדינה אחת, one state, תהווה איום גדול על עצם התפיסה של מדינת הלאום היחידה בתבל של העם היהודי. המאמץ האמריקאי לכל הדור, אורך הדורות, לנסות ולהגיע לשלום באזורנו, הוא מוערך ומבורך ביותר. המאמץ הרב של הנשיא טראמפ לנסות ולהגיע להסדר הוא מוערך ומבורך ביותר. יש להניח הצעות על השולחן,
יש למצוא דרכים חדשות ומקוריות, בין היתר ביחד עם מדינות חשובות באזור, כדי לייצר מחדש אופק מדיני. מדינות האזור בשלות לכך. הנשיא טראמפ שמע זאת ממנהיגי האזור בביקורו בריאד לפני כמה חודשים, והגיב על כך בחיוב רב. קיימת הזדמנות נדירה לשינוי ברמה האזורית, ליצירה של קונפיגורציה חדשה לגמרי, של ביטחון ושלום אזורי. צריך לחלום בגדול על שיתוף פעולה אזורי שישרת את ההסדר המדיני. בדיוק לשם כך נדרשת התקדמות מדינית משמעותית ונועזת בינינו לבין הפלסטינים. מכובדנו, ביקורך מהווה בשורה חשובה לקהילות ולעדות הנוצריות במזרח התיכון. אנו כאן רוחשים כבוד לבני העדות הנוצריות המשמרות את פולחנן הדתי זה מאות בשנים ושומרות על המקומות הקדושים לנצרות בכל רחבי ישראל. מדובר בכנסיות, מנזרים ואתרים רוויי היסטוריה מרתקת שמהווים מקור להשראה רוחנית ודתית לנוצרים מאמינים מכל רחבי תבל. אנו מחויבים לשמור ולכבד ללא רבב ולתמיד את חופש הפולחן, אותו הבטחנו לבני כל העדות הדתיות בארץ הקודש, עוד בהכרזת עצמאותנו. בחלקת ארץ קטנה זו שלנו, כשליבתה ירושלים, נמצאים כל כך הרבה סמלים דתיים ואמוניים, שזוהי זכות עצומה מבחינתנו, לראות המוני מאמינים מכל רחבי תבל, וכאן אצלנו, נוצרים, מוסלמים, דרוזים, צ'רקסים, בהאים וכמובן יהודים, המממשים את פולחנם כאן בישראל כל ימות השנה. לצערי, להבדיל מישראל, בפינות שונות של המזרח התיכון, מוצאים עצמם מאמינים נוצרים, מותקפים, נבזזים, מאוימים ונרדפים. אנו מחויבים יחדיו, עמכם, לעשות הכל כדי להגן עליהם ועל אמונתם, ברוח דבריו המעדדים של השליח פאולוס, וכי מדוע חירותי תיקבע על ידי מצפונו של מישהו אחר. כבוד סגן הנשיא, אתם אומה המאמינה באל ומאמינה בחירות. אנו, מדינת הלאום של העם היהודי, בה כולם זכאים לשוויון וחירות מלאים. האמונה תבועה בכם ובנו, והחירות תבועה בכם ובנו. כל אחד ואחד מאיתנו, בין אם הוא קורא בתנך, בברית החדשה, בקוראן או בספרי קודש אחרים, מייחל ומתפלל לשלום אמת, לכבוד הדדי, לחירות, לצדק חברתי, ולכך שיתקיימו דברי הנביא בדבר החיים תחת הגפן והתאנה. אתה תראה פה הרבה גפנים ותאנים, אדוני סגן הנשיא. לשני העמים ולבני כל הדתות מגיע לחיות כאן בשלום ושלווה תחת אותם גפנים ותאנים. אסיים בברכת ביקור מוצלח לך, לרעייתך ולמשלחת שאיתך. נתפלל כי ביקורך יביא עמו בשורת שלום, חירות ופיוס, וכי עוד במהלך כהונתך התממשו דברי הנביא מיכה, ואני מצטט, וחיטטו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישאו גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה, וישבו איש תחת גפנו ותחת תאנתו ואין מחריד, כי כל העמים ילכו איש בשם אלוהיו. תודה לך. Thank you, Mr. Vice President. ברוך בואך לישראל וביקור מוצלח לך, לרעייתך ולמשלחתך. כן, כך דברי יושב ראש האופוזיציה, לצד הברכות הצפויות צריך לומר, לנשיא וסגנו, הנשיא האמריקני הוא סגנו, הוא מעלה, מחזיר לסדר היום את שתי מדינות לשני עמים, מדבר על חשיבות השלום, גבולות ייקבעו רק בהסכם קבע, אבל אנחנו במבוי סתום, חמור, בעיני הדברים של סגן נשיא ארצות הברית, מייק פנס, הנה. Vice President of the United States, Mr. Michael Pence, to deliver his address, please.
President Rivlin, Prime Minister Netanyahu, Speaker Edelstein, Leader Herzog, members of the Knesset, justices of the Supreme Court, citizens of Israel. ולתמונות של חברי הרשימה המשותפת, חברי הכנסת הערבים, עם תחילת נאומו של סגן הנשיא פנס, הם מוצאים מהאולם על ידי משמר הכנסת שנמצא במקום. עכשיו המשך דבריו של סגן הנשיא פנס. רק נציין לפרוטוקול שכל חברי הרשימה המשותפת מורחקים עד סוף הישיבה היום. Please, Mr. Vice President, I apologize. It is deeply humbling for me to stand before this vibrant democracy. To have the great honor to address this Knesset, the first Vice President of the United States to be afforded that privilege. Here, in Jerusalem, the capital of the State of Israel. And I bring greetings from a leader who has done more to bring our two countries closer together than any president in the past 70 years. The 45th president of the United States of America, President Donald Trump. Thanks to the president's leadership, the alliance between our two countries has never been stronger. And the friendship between our peoples has never been deeper. And I am here to convey a simple message from the heart of the American people. America stands with Israel. We stand with Israel because your cause is our cause. Your values are our values. And your fight is our fight. We stand with Israel because we believe in right over wrong, in good over evil, and in liberty over tyranny. We stand with Israel because that's what Americans have always done. And so has it been since my country's earliest days. During his historic visit to Jerusalem, President Trump declared that the bond between us, in his words, is woven together in the hearts of our people. And the people of the United States have always held a special affection and admiration for the people of the book. In the story of the Jews, we've always seen the story of America. It is the story of an exodus. A journey from persecution to freedom. A story that shows the power of faith and the promise of hope. My country's very first settlers also saw themselves as pilgrims, sent by providence to build a new promised land. The songs and stories of the people of Israel were their anthems, and they faithfully taught them to their children, and do to this day. And our founders, as others have said, turned to the wisdom of the Hebrew Bible for direction, guidance, and inspiration. America's first president, George Washington, wrote with favor to the children of the stock of Abraham. Our second president, John Adams, declared that the Jews, in his words, have done more to civilize man than any other nation.
And your story inspired my forebears to create what our 16th president called a new birth of freedom. And down through the generations, the American people became fierce advocates of the Jewish people's aspiration to return to the land of your forefathers. To claim your own new birth of freedom in your beloved homeland. The Jewish people held fast to a promise through all the ages, written so long ago, that even if you'd been banished to the most distant land under the heavens, from there he would gather and bring you back to the land which your fathers possessed. Through a 2,000-year exile, the longest of any people anywhere, through conquests and expulsions, inquisitions and pogroms, the Jewish people held on to this promise. And they held on to it through the longest and darkest of nights. A night Elie Wiesel proclaimed, seven times sealed. A night that transformed the small faces of children into smoke under a silent sky. A night that consumed the faith of so many. It challenges the faith of so many still. And tomorrow, when I stand with my wife at Yad Vashem to honor the 6 million Jewish martyrs of the Holocaust, we will marvel at the faith and resilience of your people, who just 3 years after walking beneath the shadow of death, rose up from the ashes to resurrect yourselves, to reclaim a Jewish future, and to rebuild the Jewish state. In this April, we will mark the day when the Jewish people answered that ancient question: can a country be born in a day? Can a nation be born in a moment? As the state of Israel celebrates the 70th anniversary of its birth. As you prepare to commemorate this historic milestone, I say, along with the good people of Israel, here and around the world, Shehekianu, Viki Amanu, Vihig Iyanu, Lazman Hazeh. Seventy years ago, the United States was proud to be the first nation in the world to recognize the State of Israel. But as you well know, the work we began on that day was left unfinished. For while the United States recognized your nation, one administration after another refused to recognize your capital. But just last month, President Donald Trump made history. He righted a 70-year wrong. He kept his word to the American people when he announced that the United States of America will finally acknowledge Jerusalem is Israel's capital. The Jewish people's unbreakable bond to this sacred city reaches back more than 3,000 years. It was here in Jerusalem on Mount Moriah that Abraham offered his son, Isaac, and was credited with righteousness for his faith in God.
It was here in Jerusalem that King David consecrated the capital of the Kingdom of Israel. And since its rebirth, the modern state of Israel has called this city the seat of its government. Jerusalem is Israel's capital. And as such, President Trump has directed the State Department to immediately begin preparations to move the United States Embassy from Tel Aviv to Jerusalem. In the weeks ahead, our administration will advance its plan to open the United States Embassy in Jerusalem. And that United States Embassy will open before the end of next year. Our president made his decision, in his words, in the best interest of the United States. But he also made it clear that we believe that his decision is in the best interest of peace. By finally recognizing Jerusalem as Israel's capital, the United States has chosen fact over fiction. And fact is the only true foundation for a just and lasting peace. Under President Trump, the United States of America remains fully committed to achieve a lasting peace between Israelis and Palestinians. In announcing his decision on Jerusalem, the president also called, in his words, on all parties to maintain the status quo at Jerusalem's holy sites, including the Temple Mount, also known as the Haram al-Sharif. And he made it clear that we're not taking a position on any final status issues, including the specific boundaries of the Israeli sovereignty in Jerusalem or the resolution of contested borders. And President Trump reaffirmed that if both sides agree, the United States of America will support a two-state solution. Now, we know Israelis want peace. And we know that Israelis need no lectures on the price of war. The people of Israel know the terrible price all too well. Your prime minister knows that price. He himself was nearly killed in battle. And his beloved brother Yoni was killed while courageously leading the Entebbe hostage rescue 41 years ago. And you who know the price of war know best what the blessings of peace can bring to you, to your children, and future generations. The United States appreciates your government's declared willingness to resume direct peace negotiations with the Palestinian Authority. And today, we strongly urge the Palestinian leadership to return to the table. Peace can only come through dialogue. Now, we recognize that peace will require compromise, but you can be confident in this. The United States of America will never compromise the safety and security of the State of Israel.
Any peace agreement must guarantee Israel's ability to defend itself by itself. Now, there are those who believe that the world can't change, that we're destined to engage in endless violence, that age-old conflicts can't be resolved, and that hope itself is an illusion. But my friends, President Trump doesn't believe it. I don't believe it, and neither do you. I stand here today in a city whose very name means peace. And I stand here. I know that peace is possible because history records that Israel has made the very difficult decisions to achieve peace with its neighbors in the past. Over the past 2 days, I've traveled to Egypt and Jordan, two nations with whom Israel has long enjoyed the fruits of peace. I spoke with America's great friends, President al-Sisi of Egypt and King Abdullah of Jordan, about the courage of their predecessors who forged an end to conflict with Israel in their time. And those two leaders prove every day that trust and confidence can be a reality among the great nations who call these ancient lands home. In my time with those leaders and with your prime minister, we discussed the remarkable transformation that is taking place across the Middle East today and the need to forge a new era of cooperation in our day and age. The winds of change can already be witnessed across the Middle East. Long-standing enemies are becoming partners. Old foes are finding new ground for cooperation. And the descendants of Isaac and Ishmael are coming together in common cause as never before. Last year in Saudi Arabia, President Trump addressed an unprecedented gathering of leaders from more than 50 nations at the Arab Islamic American Summit. He challenged the people of this region to work ever closer together, to recognize shared opportunities and to confront shared challenges. And the president urged all who call the Middle East their home to, in his words, meet history's great test and conquer extremism and vanquish the forces of terrorism together. Radical Islamic terrorism knows no borders, targeting America, Israel, nations across the Middle East and the wider world. It respects no creed, stealing the lives of Jews, Christians, and especially Muslims. And radical Islamic terrorism understands no reality other than brute force. Together with our allies, we will continue to bring the full force of our might to drive radical Islamic terrorism from the face of the earth. I'm pleased to report that thanks to the courage of our armed forces and our allies, at this very moment, ISIS is on the run. Their capital has fallen, their so-called caliphate has crumbled, and you can be assured we will not rest, we will not relent until we hunt down and destroy ISIS at its source so it can no longer threaten our people, our allies, or our way of life. Now, the United States and Israel have long stood together to confront the terrible evil of terrorism, and so we will continue. And across the Middle East, Arab leaders have responded as well to the president's call with unprecedented action to root out radicalism and prove the emptiness of its apocalyptic promises. As President Trump made clear in Saudi Arabia, we will continue to stand with our allies and stand up to our enemies. We will work with all of our partners to starve, in his words, terrorists of their territory, their funding, and the false allure of their craven ideology. We will also support faith leaders in this region and across the world as they teach their disciples to practice love, not hate. And we will also help persecuted peoples who've suffered so much at the hands of ISIS and other terrorist groups. To this end, the United States has redirected funding from ineffective relief efforts, and for the first time,
We're providing direct support to Christian and other religious minorities as they rebuild their communities after years of repression and war. The United States has already committed more than $110 million to assist Christian and other religious minorities across the wider Middle East, and we urge our allies here in Israel, in Europe, and across the world to join us in this cause. Let's work together to restore the rich splendor of religious diversity across the Middle East so that all faiths may once again flourish in the lands where they were born. As we work to defeat the scourge of terrorism and give aid to those who have suffered at its hands, we must also be resolved and vigilant to prevent old adversaries from gaining any new ground. To that end, the United States will continue to work with Israel and with nations across the world to confront the leading state sponsor of terror, the Islamic Republic of Iran. As the world has seen once again the brutal regime in Iran, it's merely a dictatorship that seeks to dominate its citizens and deny them of their most fundamental rights. History has proven those who dominate their own people rarely stop there, and increasingly we see Iran seeking to dominate the wider Arab world. That dangerous regime sows chaos across the region. Last year alone, even as its citizens cried out for help with basic necessities, Iran devoted more than $4 billion to malign activities in Syria, Lebanon, and elsewhere across the region. It has supported terrorist groups that even now sit on Israel's doorstep. And worst of all, the Iranian regime has pursued a clandestine nuclear program, and at this very hour, it's developing advanced ballistic missiles. 2.5 years ago, the previous administration in America signed a deal with Iran that merely delays the day when that regime can acquire a nuclear weapon. The Iran nuclear deal is a disaster, and the United States of America will no longer certify this ill-conceived agreement. At President Trump's direction, we're working to enact effective and lasting restraints on Iran's nuclear and ballistic missile programs. Earlier this month, the President waived sanctions on Iran to give the Congress and our European allies time to pass stronger measures. But as President Trump made clear, this is the last time. Unless the Iran nuclear deal is fixed, President Trump has said the United States will withdraw from the Iran nuclear deal immediately. Whatever the outcome of those negotiations today, I have a solemn promise to Israel, to all the Middle East, and to the world. The United States of America will never allow Iran to acquire a nuclear weapon. Beyond the nuclear deal, we will also no longer tolerate Iran's support of terrorism or its brutal attempts to suppress its own people. Last year, our administration more than tripled the number of sanctions targeting Iran and its leaders and
Just this month, the United States issued tough new sanctions on Iran. But I have another message today. A better message. From the people of America to the proud and great people of Iran. We are your friends. And the day is coming when you will be free from the evil regime that suffocates your dreams and buries your hopes. And when your day of liberation finally comes, we say to the good people of Iran, the friendship between our peoples will blossom once again. While at times it may seem hard to see, those who call the Middle East their home have more that unites them than divides them. Not only in common threats, but in the common hope for a future of security and prosperity and peace. And in the common ancestry of faith that runs throughout these very lands. Nearly 4,000 years ago, a man left his home in Ur the Chaldeans to travel here to Israel. He ruled no empire. He wore no crown. He commanded no armies. He performed no miracles. Delivered no prophecies. Yet to him was promised descendants as numerous as the stars of the sky. Today, Jews, Christians, and Muslims, more than half the population of the earth, and nearly all the people of the Middle East claim Abraham as their forefather in faith. Only steps from here in the old city of Jerusalem, we see the followers of these three great religions in constant contact with one another. And we see each faith come to life in new and renewed ways every day. At the Church of the Holy Sepulchre, we see a Christian child receiving the gift of grace in baptism. At the Western Wall, we see a young Jewish boy being bar mitzvahed. And at the Haram al-Sharif, we see young Muslims, heads bowed in prayer. In Jerusalem, we see all this and more. And so today, as I stand in Abraham's promised land, I believe that all who cherish freedom and seek a brighter future should cast their eyes here to this place and marvel at what they behold. How unlikely was Israel's birth? How more unlikely has been her survival? And how confounding and against the odds has been her thriving? You've turned the desert into a garden, scarcity into plenty, sickness into health, and you turned hope into a future. Israel is like a tree that has grown deep roots in the soil of your forefathers, yet as it grows, it reaches ever closer to the heavens. And today and every day, the Jewish state of Israel and all the Jewish people bear witness to God's faithfulness, as well as your own. It was the faith of the Jewish people that gathered the scattered fragments of a people and made them whole again. That took the language of the Bible and the landscape of the Psalms and made them live again. And it was faith that rebuilt the ruins of Jerusalem and made them strong again. The miracle of Israel is an inspiration to the world. And the United States of America is proud to stand with Israel and her people as allies and cherished friends.
And so we will pray for the peace of Jerusalem. That those who love you be secure, that there be peace within your walls and security in your citadels. And we will work and strive for that brighter future where everyone who calls this ancient land their home shall sit under their vine and fig tree, and none shall make them afraid. With an unshakable bond between our people and our shared commitment to freedom, I say from my heart, may God bless the Jewish people. May God bless the state of Israel and all who call these lands their home. And may God continue to bless the United States of America. כך נאומו של מייק פנס, סגן נשיא ארצות הברית, לא פחות מסיפור אהבה בין ארצות הברית לבין ישראל. מאוד מרגש, צריך לומר, לכל מי ששומע את הדברים האלה. הנה מחיאות הכפיים. הרבה מאוד כותרות בנאום הזה. השגרירות הירושלמית, השגרירות עוברת לירושלים בטווח של עד השנה הבאה. יעקב, בוא נשמע ממך התרשמות מהדברים. אני אגיד לך את האמת, אורי. כן. הגרון שלי חנוק, משום שליקקנו הרבה מאוד דבש. כן. בשעה האחרונה. אוקיי. מפיו של סגן הנשיא. אבל בעיניי, לבד מסיפור האהבה שלו לישראל, לעם היהודי, להיו רגעים שבו חשבתי שעומד לפנינו דרשן מטיף אבנגליסטי לאור הנימות הדתיות שהיו שזורות בנאום שלו, ובמידה מסוימת גם בנאומו של ראש הממשלה. נתניהו. נאומים אגב מאוד דומים בתוכן שלהם. נאומים מאוד מאוד דומים, אני לא יודע מי העתיק ממי. כן. נתניהו מפנס או פנס מנתניהו. אבל החלק החשוב ביותר היה, לעניות דעתי, לבד מן ההתחייבות של ארצות הברית להשיג שלום, ואם שתי הישויות יסכימו, כן. אז יהיו שתי מדינות. שתי מדינות או שני עמים, אמר את זה, כן. אבל החלק האיראני הוא היה בעיניי המשכנע ביותר. כן. ולמרות ששמענו את הדברים פחות או יותר מפי טראמפ במהלך מסע הבחירות, אבל לומר שעסקת הגרעין... איומה ונוראה. לא אמר איומה ונוראה, דיזסטר. אסון. זו עסקה אסונית. אני חושב שביטוי כזה לא נשמע. כן. גילי, בבקשה. הסיפור של הנאום הזה הוא בגדול, כל מה שאנחנו שומעים מנתניהו, פשוט באנגלית, נכון. פשוט מאיש אבנגליסטי, פשוט מסגן נשיא ארצות הברית, זה הכותרת הגדולה, כל הדברים שנתניהו מאמין, אולי למעט שני דברים. הדבר הראשון, בפעם הראשונה אחרי הכרזת הירושלים של טראמפ, סוף סוף האמריקאים... יש מועד. לא, יש להם מסר לפלסטינים. כן. הם אומרים, בואו, שובו בבקשה אל השולחן, אי אפשר להשיג שלום אם אין דיאלוג. צריך לומר, הפלסטינים עזבו את השולחן והפכו את השולחן בעצם גם על האמריקנים וגם על הישראלים שנותרו לשבת. כעת פנס באמת במסר, חד משמעי אומר, שובו בבקשה אל שולחן המסע ומתן. זה דבר אחד. ודבר נוסף, יש מועד למעבר השגרירות, אבל זה לא יקרה בשנת 2018, כלומר השנה, כפי שערך נתניהו, עד סוף השנה הבאה. לאחר מכן, כלומר עד סוף 2019. אוקיי, אז בואו נעבור אל הכנסת. אוריה אלקיים נמצא שם. אוריה, שידור שלך בבקשה. כן, אורי, שלום. ואיתנו, אחרי ששמענו את מחיאות הכפיים הממושכות לסגן נשיא ארצות הברית, אנחנו עם חבר הכנסת ג'מאל זחאלקה, שפחות התחבר בלשון המעטה לנאום הזה. אני בסוף נאום כזה הייתי צועק לו בוז ולא מחיא לו כפיים, כי הוא בא בעצם
ומביע תמיכה במדיניות של הימין הקיצוני בישראל. הוא בעצם מחזק את העניין של ירושלים, של ההכרה בירושלים כברת ישראל. הוא בעצם מציב מכשולים. הוא נותן מס שפתיים לשלום, אבל הוא מציב מכשולים אמיתיים, רציניים נגד השלום. הוא פשוט, לא במקרה הוא מוכרם ברמאללה, למרות שאבו מאזן מקבל את כולם. חבר הכנסת זחאלקה, אתם את ההחלטה להניף את השלט שנראה עכשיו, הנה השלט, ירושלים המזרחית בירת פלסטין, שהנפתם את ההחלטה הזאת, קיבלתם רק לפני שעה קלה, בעיקרון רציתם לפעול לגמרי אחרת, נכון? היו דעות שונות בשיעה, ובכל מקרה היינו מחרימים, רצינו לצאת בשקט, אבל הוצאה הצעה להרים את הפלקט הזה, ועשינו זאת. למעשה אתם הייתם גולת הכותרת של ההכנות והביטחוניות לקראת הנאום הזה, לפחות בכנסת. היו הרבה סדרנים, כולם חששו מהתפרעות שלכם, שהיא באה בסופו של דבר. לא, לא הייתה שום התפרעות, אנחנו עשינו מחאה לגיטימית, מכובדת, והסדרנים תקפו אותנו. אם היו מאפשרים לנו חצי דקה, היינו יוצאים החוצה. אנחנו ראינו, אחרי שהוצאת מהכנסת, היה לך ריב עם אדם כלשהו? מה קרה שם? אני 15 שנים בכנסת, עוד לא קרה שעובד של הכנסת או עוזר מאחד השרים או חברי הכנסת שתוקף חבר כנסת ומדבר איתו במילים. מה הוא אמר לך? הוא אמר לי, צא מכאן, אין לך מקום פה, חילאה ודברים כאלה. אני אמרתי רק מילה אחת, תתבייש. אני שוקל להגיש תלונה נגדו. אני אמר לי מי הוא, אני לא ידעתי מי הוא, אבל קוראים לו... הוא פשוט קשור לשרה מירי רגב, וזה לא במקרה. כן, ועכשיו שאלה מהאולפן ברשותך. כן, חבר הכנסת זחאלקה כאן מהאולפן במודיעין. קורא סגן הנשיא טראמפ לפלסטינים לשוב לשולחן המסע ומתן. מה דעתך? אני חושב שצריך שיתקיים מסע ומתן על בסיס החלטות האום. אי אפשר לבוא למסע ומתן כאשר הצד החזק קובע את העניינים. יש החלטות של האום, צריך לכבד אותם. יש את יוזמת השלום הערבית שהיא מסתמכת על החוק הבינלאומי ועל החלטות האום. המאזן הכוחות הוא לטובת ישראל. מסע ומתן פתוח, ישראל תקבע את העובדות. אנחנו חושבים שצריך מאזן של אינטרסים וזכויות, וזה נמצא בהחלטות הבינלאומיות. כן, אומר סגן הנשיא, שתי מדינות לשני עמים, ומשאיר את הגבולות לשני הצדדים. נדמה לי שזה סוג של מסע ומתן מאוד הוגן, אדוני. אדוני, החוק הבינלאומי קובע חד משמעית שהגבולות הן גבולות של 67, וכאשר סגן נשיא ארצות הברית אומר זאת, הוא בעצם תומך בסיפוח. התרגום המעשי של הדבר הזה היא תמיכה בסיפוח, וזה דבר מסוכן מאוד, זה מרחיק את השלום, זה לא מקרב את השלום. אני מודה לך, חבר הכנסת זחאלקה, תודה רבה לך על הדברים האלה. כאן באולפן, בואו נמשיך ונדון, נתחיל עם האמירה המאוד מאוד ברורה של סגן הנשיא האמריקני. טוב, ירושלים, הוא חוזר על דברי הנשיא טראמפ, אומר, ישראל, לישראל יש זכות אבות כאן במדינה, כל הדברים נאמרים בצורה מאוד מאוד ברורה, מובהקת. מאוד מאוד דתית. נכון, אבל גם מאוד מאוד ברורה. שמענו נאומים תומכי ישראל מנשיאים האמריקנים, אפילו אובמה דיבר, נאם כאן בירושלים נאום תמיכה בישראל, אבל לא בצורה כל כך מובהקת. כן. אני חושב שעכשיו אנחנו צריכים להמתין ביתר קוצר רוח לתוכנית השלום של הממשל האמריקני. כן, אנחנו, אם יש כזו. אם יש כזו, כן. או כאשר היא תגובש. האם היא עומדת במציאות בכלל, שזו כן. שאלה אחרת כן. לגמרי. כי אני שמעתי אותו אומר, הכל תלוי בצדדים בסופו של דבר. בדיוק, תשבו, תמור ביניכם. אם יסכימו, אז כן. פתרון שתי המדינות יגיע, אבל כן. עד שהם יסכימו... כן. אבל יש עובדה נוספת שהוזכרה במהלך הנאום, במהלך הדיונים, כאשר סגן הנשיא פנס מדבר ולמעשה שר שיר אהבה למדינת ישראל, לירושלים וכולי וכולי, אז אבו מאזן נמצא בבריסל. הוא מחפש את הישוע אצל המדינות האירופית. ואני חושב שזה קצת הזוי, אני חושב. מדבר על איראן, ולא רק על הסכם הגרעין, אלא גם על ההתפשטות האיראנית לאזור הזה, ואומר דברים שנתניהו אומר אותם לא פעם. ההתחזקות של איראן באזור הזה, ההתקרבות לגבול, הסכנה שבהתקרבות לגבול. ועוד נקודה משמעותית שלא סתם פנס חוזר עליה, זה המאבק בדאעש, מאבק שאפשר לומר שהוא חדשות ישנות מאוד כן. עבור ישראל, אבל האמריקנים נמצאים ממש בישורת האחרונה של
לחימה, לחימת הקואליציה בדאעש, ולא סתם פנס חוזר על המסר הזה, גם אתמול בירדן וגם כאן. בסופו של דבר יש חיילים אמריקנים שמוצבים על אדמת עיראק, שמוצבים בסוריה, שמוצבים בירדן, והם אותם חיילים שנלחמים את המלחמה הזאת, מלחמה שאפשר לומר שהעולם כבר קצת שכח ממנה בשבועות האחרונים, מלחמה שעדיין נמשכת. כן. לכן הדברים של פנס בנושא הזה חשובים. עוד נקודה אחת, הזכרנו את פתרון שתי המדינות, לפחות מהתמונות שצולמו מהמליאה, מי שלא מחא כפיים, כן. כאשר חזר סגן הנשיא פנס על האמירה של פתרון שתי המדינות יבוא, אם שני הצדדים הסכימו, הוא ראש הממשלה נתניהו. הפעם האחרונה שהוא העלה את פתרון שתי המדינות. מחא כפיים אבל פחות, כן? מחא כפיים אבל פחות. זה לא ניכר. כן. זה לא אותם מחיאות כפיים האופייניות לנאום הזה בקטע. בדיוק, לא היה סטנדינג אוביישן ולא היה את כל מה שיוצא בכך. כן. הפעם האחרונה ששמענו את נתניהו חוזר על עמדתו, כפי שהובא בבר אילן, הייתה באותו נאום בר אילן. נכון. האמריקנים בעצם מציבים לנתניהו קצת תן וכך, ונראה לי שהתן פה הוא פתרון שתי המדינות, והכך כן. כל הדבש שאנחנו שומעים כעת. עוד הערה אחת כן. שנוגעת לנו פנימה. הוא קרא, אגב, הוא קרא לתושבי איראן מעל במת הכנסת הישראלית, זאת פנה ישירות מעל ראשו של המשטר האיראני מכנסת ישראל לתושבי איראן. כן. עוד הערה אחת שנוגעת לאוכלוסייה במדינת ישראל. אני מאוד חושש שהמחאה או צורת המחאה כן. של חברי הכנסת מן הרשימה המשותפת, היא תעמיק עוד יותר את העוינות בין הציבור הישראלי היהודי לבין הציבור הערבי בהנחה, זו הנחה זהירה שחברי הכנסת של הרשימה המשותפת מייצגים אותם, וכאשר הם רואים את המחאה הבוטה הזאת, אז יכול להיות שתגבר העוינות. כן, רואים ברקע את התמונות אגב מהמחאה, ירושלים המזרחית היא בירת פלסטין, אמרו השלטים שם. זה מבלי לשלול את הביקורת שיש לרשימה המשותפת, או לסיעות אחרות על מדיניות הממשלה, זה חלק מן הדמוקרטיה, אבל כן. צורת המחאה, כאמור, לעניות דעתי, לצערי, תעמיק את הפער. עוד שנייה אחת, נחזור לזאב קם בכנסת כדי לסכם את המשדר הזה. זאב, אנחנו איתך בבקשה. כן, חברים, אנחנו פה בסיכום של המשדר הזה, שאגב, כמו שצפינו, היה סוער ורווי אירועים. אנקדוטה קטנה מהמליאה, בכל זאת אי אפשר להתחמק מזה. ראיתם איך בודדו את סגן הנשיא האמריקני כשהוא יוצא החוצה במליאה? הסדרנים פשוט עצרו את חברי הכנסת מלהתקרב אליו, מלנסות אולי ללחוץ את ידו. שני מאבטחים, שני סדרנים, היו ספציפית על אורן חזן, כדי להימנע מאותה תקרית סלפי מפורסמת הפעם עם סגן הנשיא בתוך המליאה. ממש מנעו ממנו בידם ובגופם את האפשרות להתקרב לסגן הנשיא. בסופו של דבר, אחרי האירוע עם הח"כים הערבים, שהיה מתוכנן וידוע מראש, למעט הדבר הזה, אפשר לסכם נאום מוצלח מאוד, ביקור שעוד יימשך, אבל נאום שבו כבר מכריזים על תאריך של הצבת והעברת השגרירות עד לסוף שנה הבאה. למעט אולי האמירה על שתי מדינות שרק האופוזיציה מחאה כפיים, מעבר למשפט הזה, אפשר להגיד שראש הממשלה נתניהו מאוד מאוד מרוצה מנאום פנס, שבא, חיבק, התחבק וממשיך הלאה. כן, מה נגיד זאב ידידי, אם מאוחר יותר הערב אורן חזן יוציא תמונה של סלפי עם סגן הנשיא האמריקני מאיזשהו מקום, זה יכול לקרות, אני אומר לך. אורי, אני לא מתחייב במקרה הזה שהוא לא יצליח, יש לו עוד 24 שעות, זה הרבה מאוד זמן, הכל פתוח. אגב, מחר בכותל, מי ישגיח שחזן לא יהיה? אוקיי, אני מאוד מודה לך. תודה, תודה, זאב קם, גם לאורי אל קיים שהיה איתך שם. משפט אחד לסיכום? אם צריך לסיים עם המסר הדתי של פנס, אז יש את נבואת ישעיהו, ויגור גר זאב עם כבש. בסופו של דבר, יכול להיות שזה יהיה עתידה באמת של הסכסוך הישראלי-פלסטיני. נבואת ישעיהו, ארצו של אברהם. המסר הדתי נראה לי מאוד מאוד ברור. הנה, יעקב מחייך. כמו שאמרתי קודם לכן, לקקנו הרבה דבש. אוקיי. אני מודה לשניכם על ההשתתפות במשדר הזה. ועד כאן המשדר המיוחד שלנו. אנחנו ממשיכים לסקר את ביקור סגן הנשיא פנס כאן בכאן 11. רשת ב' וגם בדיגיטל, בשעה 6 יהיה כאן דוב גילר עם ערב וכל התגובות לנאום הזה, הנאום של פנס, כל טוב, שלום לכם ולהתראות.